רגע, אנחנו הולכים למות, אנחנו הולכים למות עכשיו, לא? שקט, שקט, אני מחכה לפיצוץ, סתם את הפה. עוד דקה. רגע, אני גם נכנס עכשיו. שקט, שקט! תיכנס לסולו. כן. אחי! כל המסוקים סתם באוויר, עומדים. למה לא לקחנו מסוק באמת? אבל כמון, כמון דוגרייטי, לא? אה? מחצי, אני לא מבין מה הקטע. לא, קרסתי המשחק. Ну, команда против команды, играйте. Не, мы играем это Battle Royale, много людей. Короче, я мисхак, оно маме, цармули, цармули, нахуй, цалем, цармули. Они, они, блядь, ёбаный, блядь. Тека, тека, моя. Шармутот. Эзи, шармутот, он не спик. Ну, короче, мы назвали. Дока 30, да, лопо, рекло. Ине, ине, гости, тире, та сехор, митпоцет. Батл зе, там... МА? МА? А, ахэ, митпоцет! А сехор, митпоцет! נחמני! סתכל כמה מים! נחמני, תן לי טעיות! מהר, נחמני! תתחבא! זה כמה מים! מה זה? נחמני, איפה מתחבאים? איפה מתחבאים? באיזה חיר זה? נחמני! חן! חן! לא! חן! תתחיל סטרים! חן טוב! יואו! יואו! אני קופץ! אני קופץ! לא, לא רוצה למות! נחמני! ביי, אמסדר! ביי! Кто-то кончает, кончает там кто-то. У кого-то оргазм, кто-то оргазм получил. Нахуй, это сухник маму! Это штиот, ахи, это штиот! Ахин стримами, ахи, ну, זה נגמר, ахи, זה נגמר, כולנו מתנו. וואי אחי זה הרגע הכי נדיר בעולם. אוו אחי, Парни, парни, кто-нибудь может это включить этот трансляцию посмотреть? Трансляция есть у вас? Нахмани, может. Больно. מה אחי? תגיד שאתה בולדן. מה נחמני, נצא פשוט? גוסי, אתה יכול לתבור את הכביש כבר להכין סטרים? אני אפתח את זה לזה מלא מים ייכנס אליהם, אני לא יודע מה לעשות. כן, הפרשים שלך לא יסחוב. גוסי, תפיל סטרים. אני... נחמני, נדליק להם? לא, קונקטיק טוב להם צוות שעה, בן זונה, אחי. לא, אין כלום, אין כלום, סתם זה... צ'קי פראבר. אין כלום, איך אתה תמיד מזדהים, כל הצלחות האלה זה עבודה בעיניים? וואלה, כאילו זינו אותו בתחת עכשיו צעד. היי כל השכנים אחי כאלה, what the fuck is this shit אחי. וואלה, לא יכול להיות לך איתן, זה אמיתי, אין מצב שהוא... שיור, פברי. חינן. שיור, פברי. דה. שיור, פברי. שיור, פברי.